בחסות... די טלגנט, היום גם בישראל מעל 700 גוונים של לק וצבע ג'ל היום בספורטון אנחנו נדבר על אחת מהודעות הוואטסאפ הנפוצות ביותר בקבוצות החברות והחופרות והדירות והבתים. מי מכירה מישהי טובה לציפורניים? דחוף להערב. אה? <אח> לגמרי. הנה רחלי בר, הפרזנטורית של חברת לייט אלגנט בישראל, כבר 20 שנה בתחום הציפורניים, בונה וגם מדריכה בתחום, שלום, תודה רבה yeah, שבאת no. אלינו. תראי, יש אה, הרבה טעויות בעניין הזה, נכון? זה כבר נהיה נורא נורא נפוץ. אה, ואנחנו היום נדבר על משהו שאני לא הכרתי, יש אלרגיה. למי uh, או מה מתוך החומרים האלה? רולטה רוסית, כל לקוחה שלישית כן, בארץ כן. חוטפת אלרגיה שמתבטאת בדלקת אורית, אה, גרד מטורף שמתפשט למעלה. מה? האצבעות, כף היד, מתנפחת, שלפוחיות, סדקים ויובש. למה זה קורה? שאלה מצוינת. זה קורה משני גורמים. אה, ראשית, מניקור, מניקור חופרני, שאנחנו קוראים לו פה בארץ מניקור רוסי. זה בעצם אנחנו פותחות את התעלות של הקטיקולה, וכל המרכיבים והחומרים חודרים למערכת הדם. בעצם אה. התגובה האלרגית היא תגובה של מערכת החיסון שלנו, שאומרת לנו, די, כן. תעצרי, אל תמשיכי בזה, כי ככל שאותה לקוחה תלך ותמשיך לעשות מניקור ולהגג'ל, כן. האלרגיה תהיה יותר קשה. וזה קורה מיידית? Uh, זה, זה לוקח 24 שעות, 48 Aha. שעות. הדבר השני, שגם לא פחות חשוב, שיש לאג ג'ייל שנמכרים באתרים כמו eBay, Alliexpress, uh, כל מיני אתרים בחו"ל, okay. שאין להם אישורים של משרד הבריאות, אנחנו לא יודעים איזה מרכיבים הם שמים. ויש שם מרכיבים מאוד מאוד מסוכנים, כמו פורמולהיד, שזה oh, חומר oh. לשימור גופות. אוי ואבוי. כל החומרים האלו, כן? כל התרכובות, בשילוב מניקור חופרני, זה uh -huh. מתכון לאסון עכשיו, ולאלרגיה. המניקור החופרני הזה, הוא תקין כשלעצמו לעשות? לא. גם לא עושים את זה? לא. אהה. לא, לא מניקור כזה. אני 20 שנה בתחום, מעולם לא חווינו אלרגיות בכמות שיש היום בישראל. איך מטפלים בזה רופאי העור? מה עושים? אז הלקוחות ניגשות לרופא עור. מה קורה שם? הוא מעביר אותם טסט בעזרת מדבקות על הגב, משהו כמו 48 שעות, ואז באמת הוא נותן להם את רשימת המרכיבים שהביאו את המצב הזה של האלרגיה הקשה. שאלת אותי מקודם מה באמת שונה לייט אלגן בחברות אחרות, כן. שאצלה אין את המרכיבים האלו, mm -hmm. ולכן אנחנו באמת מקבלים המון מכתבי תודה מלקוחות ובנות בתחום, שהצלנו את הבריאות שלהם וגם את הפרנסה שלהם. אז איך אפשר, במעמד, ה... יודעת, במעמד הטיפול, להיזהר שלא נחשף לחומרים האלה, צריך, צריך כלים, צריך לבוא ולדבר עם ה... שאלה מדהימה. אז קודם כל, להיזהר מהמניקור החופרני, לא לעשות אותו. ובדיקה פשוטה, דוקטור גוגל, אתר משרד הבריאות, קטגוריה תמרוקים, mm -hmm. להקיש את שם החברה. שלא יספרו של הלק? סיפורים. כן. Okay. אם אין את שם החברה באתר משרד הבריאות, הלק ג'ל לא מאושר. הדבר השני, שלא פחות חשוב, אם את כבר לקוחה אלרגית, טסט, קיבלת את רשימת המרכיבים, תשווי את זה לרשימת המרכיבים בלק ג'ל. כן. גם פה, שלא יספרו סיפור. אין כאן סוד מסחרי או פורמולות סודיות. <Malaysian> <AMracias> אז אני חושבת שזה אפילו מראה על אמינות של החברה כלפי הלקוחות שלה, שהיא חושפת את המרכיבים שנמצאים בלאקצ'ל. והדבר הכי חשוב זה הוראות יצרן של החברה, לייט אלגנט ארצות הברית, לא לערבב חומרים. מהבייס ועד הטופ וכל מה שביניהם, להשתמש באותו מוצר. אני יודעת ואני מבינה אותם, מניקוריסטיות מטעמי חיסכון. יש להם כבר בייס, אז הן לא טורחות לקנות. או יש להם טופ, הן לא טורחות לקנות. אבל אז מגיעה לקוחה אלרגית והן מערבבות חומרים. Mm -hmm. ואין שום אפקטיביות בזה mm -hmm. ללקוחה אלרגית. אז אני מבין שללייט אלגנט יש אישורים של משרד הבריאות? יש חשוב. לה יותר מזה. Mm -hmm. קודם כל, החברה במקור מארצות הברית, חברה משפחתית, יש לה סניפים בכל העולם, והבעלים של החברה הוא בעצם הכימאי. כך שיש לו את האינטרס הכי טוב להוציא את כל התרכובות ואת כל הג'לים mm -hmm. הכי טובים שיש. יש לה אישורים של ה-FDA בארצות הברית, האיחוד האירופאי, וענת סלישר, היבואנית והמשווקת הבלעדית בישראל, העבירה את כל המוצרים, אישור של משרד הבריאות. וכשאני אומרת אישור, זה אישור על לק ורוד, אישור על לק כחול, אישור על לק אדום. על כל המוצרים, כל מוצר ומוצר זה עוד כסף כן. במשרד הבריאות. אז איך ניתן להשיג את החומרים האלה? אז קודם כל, אנחנו פרוסות באינטרנט. יש לי ערוץ יוטיוב מעל 500 סרטונים מקצועיים, אבל בין, ביניהם יש 30 סרטונים שמדברים על האלרגיה ונותנים המון אינפורמציה בתחום. אבל בעיקר לחפש את ענת סלישר, mm -hmm. אה, היבואנית, אה, היא פתחה לפני ארבע שנים לראשונה בישראל, אפשרות לעשות טסט בחינם, ללא תשלום, ללקוחות אלרגיות ולא אלרגיות. הן מגעות, מתנסות על שתי ציפורניים, רואות שאחרי 48 שעות אין אלרגיה, ויכולות לעבוד בכיף בתחום. יכולה לתת לנו טיפה טעימה קטנה, מה יש כאן על השולחן? כן, אה, יש כאן אה, ציו אג'ל. Okay. מדהימים, באמת, גם לא ללקוחה אלרגית, okay. או בונת ציפורניים שהיא לא אלרגית. יש כאן מבחן עצום וענק של צבעים. זה חומרים מקשרים, בייס וטופ וכל הפורמולות. כן, okay. יש כאן צבע שהוא uh, Dream-on, קוראים לו. כן, okay, השמות מדהימים. real רד, היה אדום. כן, האדום הכי. הכי אדום. אבל תסבירי לי את הפינץ' מפינק, ורוד <laughs> אותי. מה, מה אנחנו רוצים ללמוד <laughs> מהרוד? לא, הרוד. זה רק התחלה, רק התחלה של מעל 700 שמות. ו- you bring the wine, אתם מביאים את היין בדבר הזה. <laughs> יפה, למדנו המון, <laughs> אני לא הכרתי את הסיפור הזה. רחלי בר, פרזנטורית של חברת לייט אלגן. תודה רבה שבאת לספוטון. תודה <laughs> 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 גם לך ובריאות טובה לכולם. <laughs> הייט אלגנט, ג'לים לציפורניים עם מרכיבים בטיחותיים גם לנשים אלרגיות.